פתח תקווה, ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב, אמן ואמן. ברשות הנשים, הגברים, בערב מיוחד, בימים מיוחדים, ימים מאוד קריטיים וחשובים. אנחנו פה בשיעור באמת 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 שהוא לא עוד שיעור, אלא באמת שיעור ש... תמיד אני אומר, לכל מקום יש את הייחודיות שלו, לכל סביבה יש את הייחודיות שלה, לכל אזור ולכל בן אדם יש את המיוחדות שבו. המיוחד שבו היום פה, זה אלה שהזמינו את השיעור, לירן ונוי, שהיום חוגגים יום נישואים, שבעזרת השם 4 שנים וכן ירבו עד 120. שהיום הזה תמיד יהיה חגיגה, הרבה כאלה באים ואומרים לי, שמע, זה היום הכי עצוב שלי. אז אני מקווה שלא אצלכם ולא אצל אף אחד מישראל ובעולם, שהזוגיות תמיד תהיה מושלמת, טובה, שמחה, ובאמת יהיה יום של חגיגה. היום בערב התבקשתי לדבר על נושא שהאמת הכנתי שיעור אחר לגמרי, שיעור שכנראה אני אדרוש אותו ביום חמישי בירושלים, עיר הבירה, שזכינו בדור שלנו, עם כל השנאה שבתוכנו, עם כל השנאה שיש בעמנו, משלנו לנו, זכינו שדווקא בדור הזה, בתקופה הזו, בזמנים הקשים ביותר לעם היהודי ולמדינת ישראל מהיום שהיא נוסדה, יש לנו ירושלים שהיא שלנו. חזרנו לציון, תיבנה בעזרת השם בקרוב בית המקדש השלישי בגאולה, אמן. ואנחנו רואים שדווקא בימים האלה, אני יום חמישי בירושלים בשיעור מיוחד, ומה שקשור עם הלב לירושלים זה שיש איש מאוד נחמד, איש שאני מאוד מאוד אוהב, אולי אותם יפי נפש כמו שאמר עליהם המנוח, אהוב ליבם של כל היהודים האמיתיים. המנוח מנחם בגין אמר על אותם אמריקאים שונאי ישראל ואותם גויים שונאי ישראל, או אלה שמתוכן שונאי ישראל, אמר, אמרתי מה שאמרתי. אז יש כמה יפי נפש שיתעקם להם אף, אז יהיה להם אף עקום. אז באמת גם אני אומר, הלוואי יהיה לנו את הזכות להגיד דברים שישמעו, אז גם מכאן אני אומר דברים שאולי ליפי הנפש השמאלנים הרדיקליים, אנרכיסטים עם הדגל השחור והלב השחור, יהיה קשה לשמוע, אבל זה המקום להגיד שמכאן אני רוצה, הקטן שבאדם, לברך ברכת העם היהודי, את דונלד טראמפ, ידיד עם ישראל, ידיד תורת ישראל, ידיד מדינת ישראל, ידיד ואוהב אמיתי של ישראל. ואני מדבר איתכם על ידיד, זה לא סתם ידיד, זה לא סתם עוד נשיא, זה נשיא שבבית הלבן יש מזוזות בגללו. המטבח בבית הלבן עבר הכשרה וכשר למהדרין בזכותו. בבית הלבן יש ספרי תורה ותלמוד תורה, כי הנכדים שלו עם פאות וכיפה לומדים תורה. בבית הלבן יש דברים טובים מה שלא היה מעולם. ויותר מזה, אותו איש שיושב בבית הלבן, להבדיל מאנשים שיושבים כאן אצלנו בכנסת השחורה, הוא אומר בפיו כגוי, מה שהפוך אומרים בפיהם פה ספק יהודים, בטוח ישראלים, יש להם את הזהות כחולה, כמו למוחמד ואלכסי ואנדרי, אבל מה שהוא אומר זה שאני עושה לפי הבוס. יש בוס בעולם ואנחנו של הבוס. והוא אמר, יש כאלה שלא יאהבו את זה, אבל כן, יש בוס והוא הבוס שלי. על בורא עולם. שפה אם אתה אומר בורא עולם, אתה כבר, הגזמת כאילו, בוא. יותר מזה, בזמן שפה סוגרים בתי כנסת, דונלד טראמפ אמר שזה זכות וחובה שהם יהיו פתוחים לתפילה. כי בלי תפילה אי אפשר להגיע לשום דבר בחיים. כל מה שמשיגים רק עם תפילה משיגים. בזמן שפה סוגרים נועלים קותחים, מבריגים, ועם מנעולים קושרים את הבתי תפילה של היהודים. דונלד טראמפ אמר, סליחה, זה מקום חיוני. עם הסופרמרקטים חיוניים, ועם עוד מקומות שמתכווצים בהם שם המונים חיוניים, מקום תפילה הוא ודאי חיוני.
ופה חס ושלום זה לא חיוני, ומי שאשמים במגפה או בהפצה, חס ושלום, זה לא רחוקים, או 2,500 עד 20,000 מפגינים, זה רק חרדים לשחור לבן. אז בזמן הזה, ברגעים האלה, זה המקום להגיד למר דונלד טראמפ, איש יקר וידיד ישראל, שיהיה לו בהצלחה בבחירות, ושהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ימשיך להמליך אותו שם, ואם הוא לא יהיה שם, כנראה שהקדוש ברוך הוא כבר... אין לי מה להגיד, כי מי שהולך להיות במקומו אם הוא יהיה, זה הרבה יותר גרוע מהשמאלנים שרוצים להחליף את ביבי בשלטון. שאל אותי בן שמעיה עכשיו, רגע לפני השיעור באור יהודה, אמר לי, רבנו, איך אתה מסביר שיהודים תומכים בשמאלן, שונא ישראל, ביידן הזה? אמרתי לו, תגיד לי, תראה אותם פה איך הם שונאים אותנו, מה זה שם? תראה במי הם תומכים פה, יהודים במי תומכים פה. על מה אתה מדבר בכלל? יהודים פה במדינה שלנו תומכים בכל מה שאין לו ערך. פה, אני לא יודע אם יהודים, אבל ספק יהודים, אבל לפחות נקראים כביכול יהודים. תראה במה הם תומכים. בהתבוללות, בהפלות, בשריפת גופות, בכל מה שאנטי מוסרי ערכי ויהודי. תראה את מי מממנים במדינה שלנו. את הארגונים שמושכים ילדים מהתורה לחילוניות. מהיופי לחיור. מהמוסר לאנטי מוסריות. מהטהור לטמא. מהנקי ללכלוך. מהצנוע למזוהם. תראה לאן הגענו. אני תמיד אומר, רבותיי, אל תזדעזעו, ואם אתם מזדעזעים טוב, אולי ככה תשתנו. כל התורה שלנו זה סור מרע ועשה טוב. זה שיעור שהכנתי לכאן, אני אדרוש אותו בימים הקרובים בעזרת השם. במיוחד לאור מה שקורה בתקופה הזו, שאתה רואה שמישהו קם ואומר דבר נורמלי. קוטלים אותו. עד שיש לנו אנשים בלי כיפה, אוהבי דת וישראל, כמו מירי רגב, דודי אמסלם, אנשים בלי כיפות. אני קורא להם היהודים עם הכיסוי השקוף. עד שבאים ואומרים לך את האמת, אומרים לך ומגנים על הימין, על המסורת, על הדת, על היהדות, על הערך, על הדרך ארץ, על הפשטות, על מה שממנו באנו ואותנו לימדו בבתים שמהם הגענו, אז קוטלים אותם, שוברים אותם, מה לא עושים להם? עדי לאון פה פותח את הפה, עכשיו, זה לא איזה חרדי מבני ברק. זה אדם, מוזיקאי, קלידן, שאומר מילה וקוטלים אותו. למה? כי הוא לא אמר את מה שהם רוצים שהוא יגיד, כי זה לא מה שרוצים לשמוע ממנו. הרצון שלהם, תגיד אנטי יהדות, אנטי דת, אנטי מסורת, אנטי שחור לבן, הרי שחור לבן תמיד שחור אצלהם. והצבעוני זה הכי לבן שיש להם. הרי כל יתר הצבעים משחור לבן, זה הדגל של צבע הקשת. יש בו את כל הצבעים חוץ משחור לבן. אז שחור לבן זה אאוט, זה מסריח, זה בית צ'כי לא נעים. מטר ושייבה, אתה להגיע למשען שלי, לבית צ'כי שלי אתה לא יכול. איך תריח אותי? אבל לא משנה, אתה פעם, אתה... לאן הגענו? לאיזה סיני הגענו? ומאיפה היא? מתוכנו, לירן. מתוכנו. אז לפני 70 שנה שהמדינה נבנתה, זה היה מוכבה, זה הכל היה בהסתרה. זה הכל היה בתרגילים ותכסיסים, היום זה כבר בפנים. היום לא מתביישים להגיד לך שהם אנטי יהדות וערכים. עכשיו רוצים לעשות שהדבר הטוב ביותר כדי למנוע, תקשיב לירן, כדי למנוע עומס בבתי העלמין, כדי למנוע עומסים ולא לקחת עוד שטחים לנפטרים, אז הולכים להיות בעד שריפת גופות של יהודים. עכשיו זה כבר הופך להיות אין, כבר מדובר בכלי התקשורת. הולך להיות עכשיו, וברוך השם שלחו לי סרטון שהעיר לי את עיניי, ברוך השם, יש עוד רבנים בדורנו, השתבח שמו לעד, שעושים מעשים טובים לעם, מאירים את העם עם כל החן והיופי והתורה היפה שהם מוסרים. הם ברוך השם לא שוכחים לזעזע את העם. גם משה רבנו היה ענב ושבר לוחות. גם אברהם אבינו היה בעל חסד ושבר את האייפונים של אבא. גם פנחס היה אוהב בריאות ושם על חנית גוי מסריח.
גם דוד המלך היה אדם מאוד מאמין ובעל אמונה וביטחון, ולא שכח לענות לגוליית על שחירף את השם. האנשים הכי מאמינים והכי טובים לא שכחו לזעזע. ובזכות שזעזעו, התעוררו אחרים. בתקופת משה חזרו בתשובה. בתקופת אברהם חזרו בתשובה בזכות שזעזע. בתקופת פנחס הפסיקו להתבולל ללכת עם גויים וגויות. בתקופת דוד כבר לא שתקו למי שמחרף את הקדוש ברוך הוא והתורה. מיליון חייל, מישהו יודע מה השמות שלהם? אף אחד לא יודע. שתקו שגוליית ביזה את השם. בא דוד הקטן ופירק לו את הצורה, וטוב שככה עכשיו. אז זה נחשב גזען, פנאט, קיצוני. הלוואי נהיה כאלה. לאן הגענו? לשרוף גופה של יהודי? הרי זה תרבות גויים. הם הרי, למה הם נקראים? למה הם נקראים שהבשר שלהם בשר חמורים? למה? כי הם עשויים רק מחומר, אין להם נשמה. הם חומר, לכן אין להם בא לשרוף את הגוף, הוא לא שווה כלום. הרי מתי ראינו את העם שלנו לאיראן? בוא נפתח את העיניים, שנייה אחת. בוא נהיה, איך אמרו לי, אני איך אמר לי חנני, איש מתוק, כתב ישראל היום. יש כתבה שאמורה לצאת כנראה במוסף של שבת הקרוב, בעיתון ישראל היום. שמתוך 17-18 אנשים שפנו אליי, הוא היחיד שהסכמתי לו. למה? כי באמת ראיתי את האדם, הבנתי מי האדם ומאיפה המקום שהוא בא. עוד ממקום, זה כמו שיש ערוצים בטלוויזיה, והערוץ אולי הכי נורמלי שנשאר, זה ערוץ 20 מתוך כל הערוצים, כי עדיין הוא מרכז ונורמלי, למרות שמחשבים אותו ימני, למה? כי אם אתה לא שמאלני אצלהם, אתה הרי ימני. ואם אתה לא איתנו, אתה נגדנו. ואם אתה לא אנרכיסט, אז אתה ביביסט. הפכו אותנו למפגרים פה. הפכו אותנו למשוגעים, הפכו אותנו ללא נורמלים פה. הפכו אותנו למשוגעים פה. הפכו אותנו למפגרים פה. הפכו אותנו לשונאי הדת פה. מעללים את הרשעים, מעללים את ההורסים, את המחריבים. נותנים להם במה, שפכים אותם. ואת אלה שרוצים להוציא מהתהום, את אלה שכל היום בוכים, את אלה שכל היום עוזרים, מסייעים, אותם רוצים לקבור בחיים. זו ישראל 2020, וזה המודל הטוב לעומת מה שהולך להיות בעוד יום יומיים, אני כבר לא מדבר על חודש חודשיים. לשרוף גופות? מה אנחנו, גויים? הגויים זה, ככה כתוב עליהם, אני לא, תפנה לאלוקים, לא אליי. חמורים, בשרם, בשר חמורים, למה? כי גויים, התרבות שלהם זה להיות כמו החמור, כמו הבהמות, הרומים, אין עליהם גדים. ראית פעם חמור עם ליווייס? ראית פעם חמוריקו עם נייק? Just do it. אין דבר כזה, ראית פעם חמור, סוסה עם ארמן, איך זה נקרא, אנדר ארמו? ראית פעם סוסה עם אדידס? לא! למה? חיות לא מתלבשות. ומה התרבות של הגויים? מה התרבות שלהם? כל סרטי הזימה התחילו מהגויים. כל הסרטים היחסה, תמיד זה בא מהגויים. עד לפני כמה שנים בודדות, לא היה יהודי שהשתמש ב... לא עשה דברים כאלה. עד לפני שמה שהיה עם השלושה המתונפים שהתחילו את כל התינוף בישראל, שהרסו דור שלם בדור שלי, הרסו את כל הדור, הפכו אותם לבן ישראל הקטנים. זה השלושה האלה. כן, כן. עד אז ראית פעם יהודי משתמש או מתעדר או משתתף בסרט של עירום? חס ושלום. לא היה ולא נברא. זה לא היה תרבות שלנו מעולם, זה היה תרבות גויים. ראית פעם יהודי בתיאטרון עושה כל מיני ריקודים והצגות? פעם אצלנו בעם שלנו היה ריקודי עם? זה לא ריקודי עם, זה בושת עם. זה להחציף את העם. פעם היה דבר כזה, אני בתור חילוני, לא היה מושג שמישהי תרקוד עם אשתי. או שתיגע באשתי, לה, מה זה אשתי? מה זה הילוכים באוטו? מה זה המברקס במסעית? לא הבנתי. לא הבנתי מה זה גלגל היגוי. זה אשתי. אני אמרתי לה, הרי את מקודשת לי, לא לחברים שלי. אבל זה כבר לא דת משה וישראל מה שעושים פה. זה דת מוזס ומריה וישו ביחד. לאן הגענו, מוטי? בוא תגיד לי אתה, לבושה. אתה מסתכל על עצמך, מסתכל על אבא שלך ועל סבא שלך, ומסתכל על הבן שלך ועל הנכד שלך, ומה יהיה עם הנין שלך. אתה יודע, זה לא ירידה. זה לא הדורות ירידת, זה לא ירידה, זה לא בורסה. זו צניחת הדורות. זה צניחת אונס. והנה הקדוש ברוך הוא הביא מבול.
ואתה חושב שלא יהיה מבול בין באש, בין גופרית, בין במגפה, בין במים. אתה חושב שלא יהיה מבול. הנה הגשם שעכשיו מלווה אותנו כמוזיקת רקע מדהימה. בתל אביב רצה אותו אחד שאוהב כלבים. טעים לו הכלב, החולדאי. הכלב טעים לו. הוא היה בעד פתיחת אוטובוסים בשבת, באותה שבת. אנשים שחו בתל אביב, במרכז תל אביב. לא, היה צריך ללכת לים. היה להם ים בבית. עם מי פה משחקים? מוטי, מול מי אנחנו נלחמים פה? במי? באלוקים? הרי כל השמאל הזה, כל הרדיקלים האלה, כל האנטי האלה, למה הם פה? למה הם לא באוגנדה, כמו שאמר אולי הרצל? למה דווקא פה, לירן? למה באדמת הקודש? כי זה כתוב בתורה שארץ ישראל שייכת לקודש. לישראל שייכת, לעם ישראל. ארץ זבת חלב ודבש. אז אם היא שייכת מתוך התורה, והתורה כתבה את כל מה שהיא כתבה, לא יכול שבתורה יש פסוק אחד נכון, וכל היתר חרטה. תורה זהו הכל נכון, או כלום לא נכון. איך אמר פעם הרב מסלנט? אם תמצא טעות אחת בתורה אחת, אני צובע אותה בכחול, זורק אותה לים. אבל אחת תמצא לי. ואין טעות לא באות ולא במילה. ולא בקוץ של המילה, של האות של התורה. אין טעויות. במה נלחמים? מול מי נלחמים? אתה פה פותח את הפה קצת לטובת ישראל, לטובת העם. להציל, להגן, לגונן, קוטלים אותך. מי קוטל אותך? הנואפים הכי גדולים, שהרסו ופרקו בתים, שבשבילהם ניוף זו מצווה, יושבים ותוקפים אנשים שרוצים להפסיק את הניוף של הילדים, את החולי של הדור. כי השקר פה טוב מאמת, האמת לקבור אותה, השקר להלל אותו. אז נפגעו שאמרתי חמורים, אבל זו עובדה אבא, שהם חמורים. כי אין להם ערך לגוף שלהם. כל הקליפים שהם עושים זה עירום. כל הקליפים שלהם זה ערומים. כל הקליפים זה כל מיני תנועות וגירוי ופיתוי ואינטוס וכל הרע. אני הייתי שם. שלא ידאגו שאני רואה, אני לא רואה. יש כאלה דואגים, איך ראית? לא ראיתי, הטמבל. לא ראיתי. טמבל בעם, כולל מעם, לפני ביטוח לאומי וכדומה. לא ראיתי. אני לא ראיתי, אני תאמין לי רק לדעת, לשמוע, אני מספיק לי. אני הרבעתי משם, אני יודע מה יש שם. אבל לפני 12 שנה שחזרתי בתשובה, זה עוד היה טהור וקדוש לעומת מה שיש היום. וזה הולך ונהיה יותר גרוע. ואם את רוצה שיהיה לך מעל 2 מיליון צפיות, כי לחברה שלך או המתחרה שלך יש 3 או 2, ואת רוצה יותר? כבר זה לא משנה מה תשמין. המילים שלך לא משנות, אחותי, מה זה משנה מה תגידי? זה משנה מה תורידי. זה כבר לא משנה מה תשאירי. זה משנה מה תראי לי. ברור שזה נכון, מה? זה לא אני אמרתי. מה זה נכון מאוד? חילונים מבינים. כי אתם, עם כל מה שאתם רחוקים, אתם עדיין קרובים. אתם עדיין של אלוקים. גוי, גוי, אתם יודעים. לירן, אני אוהב אותך. באמת אני אוהב אותך ואתה יודע את זה. אתה יודע שאני, יש לי כבוד אליכם אדיר, עצום ובאמת נורא. אמיתי, ליבי ליבי תמיד איתכם, אתה יודע. ואני רוצה להגיד לך משהו. לקח את הילדים שלי לפני כמה זמן לצפון. חזרנו מהצפון. עברנו דרך דלת אל קרמל ועוספיה. ואני מודה ומתוודה. יש לי חברים גויים שאני אוהב אותם ואוהבים אותי כבר 10 שנים. בימים שהייתי חילוני, עד אפילו שהייתי דורש, היה לי רק רכב מסוג אחד. נכון, כל שנתיים הייתי מחליף, אבל רכב מסוג אחד. BMW. ועד שנתיים ראשונות של הדרשות לפני 5 שנים או 4 שנים החלפתי את הרכב פעם ראשונה, וזה הכל היה ברוך השם מכספים שעבדתי ועמלתי עליהם קשה מגיל 9 בעבודת פרך, בעבודה קשה, כי אנחנו הרי שחורים, אנחנו לא הם, אנחנו הביאו אותנו פה למעברות להיות עובדים, עבדים, וברוך השם אנחנו מעריכים את מה שעשינו, ברוך השם אנחנו גם גאים במה שעשינו, הבאנו כספים לא מהמדינה גנובים אלא כספנו שעמלנו בשבילו, וטרחנו בכבוד, ביתר, בנחת, ובעזרת השם בשפע. ואני הייתי מטפל תמיד ברכב שלי באוספיה. יש בחור שאני מאוד אוהב, קוראים לו רמי. אתם יכולים לבדוק,
על הבן אדם גם, ומשאל אותו, אפשר להתקשר אליו. קוראים לו רמי, הוא דרוזי נוצרי, גר באוספיה, יש לו מוסך שנקרא מוסך נטלי. BMW מוסך מורשה. אני במשך... בגיל 20 קניתי פעם ראשונה, 19 או 20, לא זוכר, 21, עד לפני 23, 30, בוא נגיד 12 שנה לי BMW, שישה רכבים שונים. תבינו, אני בתור אדם שחוזר בתשובה, מכרתי BMW 530 למישהו מבית שמש. אמרתי לו, קח את האוטו, לא, תוריד לי, אמרתי, אתה עושה משהו ביהדות, רק עזרתי בתשובה. אמרתי לו, מחר להוריד לך 25,000 רק תניח תפילין. הוא היה בשיעור שלי, ומי שמכיר את הסרטון, שהורדתי הוראה. ואני מגיע לשם עם הילדים שלי, הילדים לא רצו לצאת, אבל באתי לדרך, התקשרתי לה, אמרתי לו, רמי, מה נשמע? אני עובר באוספיה, רוצה, אני לקח את הילדים מהצפון לכיוון הבית, ורציתי לעבור איתם דרך יערות הכרמל, לספר להם על האסון, מה היה, איך היה, לחזק אותם גם באמונה, למה? מה אתם יודעים, זה קרה בחנוכה, ונשרפו פה 44 בני אדם. אמרתי, תראו מה זה הקדוש ברוך הוא, כנראה שיש תיקון בעולם לא סתם. בזמן חנוכה, נשרפו 44, כנגד 44 נרות שיש בית חנוכה שמדליקים. ובאיזה הר, בהר הכרמל, שהיה פה אליהו הנביא עם כל הסיפורים של... וחיזקתי אותם ככה באמונה, והם בחרו והתרגשו. אני פותח להם את העולם הזה בקדושה או בתארה. החוכמה היא לא לסגור את הילדים, לאטום אותם ולחנוק אותם, אלא לדעת לספר להם דברים ולשתף אותם, בלי לטמא אותם ולהרוס אותם. זה... רבותיי לימדו אותי טוב מאוד, ואני משתדל לעשות כמו שלימדו אותי. לפני שאני עובר, אני נכנס לרמי. הוא התרגש לראות אותי אחרי 5 שנים שהוא לא ראה אותי. ותמיד היינו מדברים על החיים. היום צוחקים על בני אדם. אפילו הסטנדאפיסטים, זה כבר לא צוחקים על החיים. תראו להבדיל גששים ואת הסטנדאפיסטים של היום. כל הסטנדאפיסטים של היום, הכל כללות. הכל כללות, כללות, כללות. צוחקים עליך, איך שאתה נראה, איך שאתה מתנהג. צוחקים על בני אדם, מבזים אותם, משפילים אותם, מלבינים אותם. ובסוף גם עושים פרסומות איתם, כי הם בסדר, להלבין פני אדם מותר. לצחוק על בן אדם זה הומור, סטירה, זה סטנדאפ, מותר. אבל תראו אפילו הסטנדאפ למהפך. פעם היו גששים, הם לא היו צדיקים גדולים או שומרים. אפילו אפשר להגיד שחלקם אפילו בכתבות מסוימות אתה קורא עליהם שהיו שונאים חרדים. אבל גם הסטנדאפ של פעם היה שונה מהיום. היו צוחקים על החיים. היו מביאים חיוך מהחיים. והמשפטים היו... עם מוסר וערכים מסוימים. הכל נהרס. והיינו ככה מדברים על החיים הניבור שהייתי בא אליו. ובאותו יום הגעתי אליו ואומר לי, וואללה, אני רואה אותך ככה, אני מבסוט. בולויים, בולויים. הלאה, בולויים, בולויים, אני מבסוט. בולויים, בולויים, אני מבסוט. וואללה, אני מבסוט. רונן, רונן, ככה, רונן, שמחת אותי, בולויים. לא, אני עכשיו בולויים, אני אוהב את רמי, מחבק את רמי, אוהב את רמי. ואז הוא אומר לי, וואללה, אני חייב להגיד לך משהו. אתה זוכר דיברנו ככה, כן. זוכר דיברנו על ככה, כן. זוכר דיברנו על ככה, כן. זוכר דיברנו שככה, כן. זוכר דיברנו ככה וככה, כן. הזכיר לי שיחות ואמר לי, בוא, אני חייב לדבר איתך על משהו. אתה זוכר שדיברנו על החיים, איך מדרדרים, איך הגענו, איך היה פעם, איך היום, וזוכר ככה דיברנו כאן. אומר, אני חייב להגיד לך משהו, אבל אל תיפגע ממני. מבטיח לי? אמרתי, לא רמי, אנחנו חברים, אחי. אמר לי, אבל אני יודע שהיום אתה רב, והיום אתה ככה, אל תיפגע. אמרתי לו, אני לא רב ולא כלום, רמי, אנחנו חברים, אחי, מה? אני לא תיפגע, אמרתי לו, מה ייפגע? הוא אומר, בהולויים, רונן, פעם שהיו באים אל היהודים, הייתי רגוע. שהיו מתקרבים לילדים שלי יהודים, הייתי רגוע. שהייתי חבר עם יהודים, הייתי רגוע. שהיה לילדות שלי חברות יהודיות, הייתי רגוע. היום, אוי ואבוי עם לילדים שלי. יהיו חברים יהודים. הוא אומר, אנחנו פעם למדנו מכם את התורה שלכם, את המוסר שלכם, את הערכים. היום אם הילדים שלי... הוא אומר, אם היום הילדים שלי יהיו חברים של הילדים שלכם, הם יגמרו לי. הם יהרסו לי. אתה יודע איך זה כאב לי? אתה יודע איך אני אצרב לי? הוא לא טועה הרבה. אמרתי לו, רמי, אני אוהב אותך. אתה לא רוצה לפגוע בי? את לא בכוונה, אבל פגעת בי. אמר לי, סליחה, רונן, סליחה, באמת סליחה. אני אומר לך את האמת. אני לא סומך, אני לא, אתם...
אתם השתגעתם. תראו איך אתם נראים. הוא אומר, אני רואה לך שאני אתן לילדים שלי להיות חברים של הילדים שלכם? אני בחיים לא אעשה את זה. אומר, אולי ילדים שלך שמתביישים להסתכל, להגיד שלום, מורידים את העיניים. אני אתן, אני אראה לילדים שלי מה שהילדים שלכם רואים. אני אתן לילדים שלי לעשות מה שאתם עושים. נראה לך? מה, השתגענו? דרוזי, נוצרי, אומר את זה לרונן יהודי. אתה יודע איך כאב לי? אתה יודע, הוא אומר, אצלנו אדם שמלווה בריבית. אנחנו קוראים לו רשע, מתפללים עליו בכנסייה שימות. הוא אומר, ואצלכם מלווה בריבית עושים לו כבוד של אלוהים. הוא אומר, אצלנו, אם אדם פה ימחור סמים, סמים ימחור, הוא אומר, לירן. הוא אומר, אם אדם ימחור סמים, אנחנו נעשה משהו, לא ניתן לו להרוס את הילדים שלנו. הוא אומר, אצלכם סוחר סמים, נוסע על BMW, חי כמו מלך, נכנס למסעדות, מקבל הנחות. מה הוא אומר? הוא אומר שפעם אצלנו, לעשות את זה, זה היה בושה. וזה נכון, מוטי. נכון. נכון, הוא לא מדבר עליו, הוא לא אומר שהוא יותר טוב מאיתנו. הוא לא אומר, אנחנו טובים ממכם. נכון. הוא לא בא ואומר, אני טוב ממך. הוא לא בא ואומר, אנחנו טובים ממכם, אצלנו נקי אצלכם מלוכלך. הוא אומר, רק אתם הייתם נקיים. אתם הייתם דוגמה לכל העולם, לגויים. היום אתם דוגמה רעה, ממכם לא לומדים. הוא אומר, אצלנו היה דבר כזה שנקרא חרם. אוי ואבוי אם ילד לא היה מביא פרנסה ביושר. אבא שלו היה אוכל, מאכיל אותו מכות. הוא אומר, היום אצלנו גנבים, גונבים אחד לשני. הוא אומר, תסלח לי, את זה למדו ממכם. אתה יודע איך התביישתי? הוא אומר, יש את זה אצלנו, ברור. אבל למדו את זה אצלכם, אתה יודע איך התביישתי? הוא אומר, אני אומר לך את זה כי פעם אני ראיתי איך התנהגתם. פעם אני יודע מי הייתם. פעם אני יודע שאצלכם הכל היה ככה. היום אצלכם הכל ככה. מפחיד. גוי אומר את זה לי, איך פחד? איך אני נזדעזעתי? איך כאב לי? שוגעים. הפכנו מוטי את מה שפעם הייתה גאווה. הפכנו היום לבושה. ומה שפעם הייתה בושה, מוטי, הפכנו לגאווה. את זה לא צריך את רמי הדרוזי. זה אומר הרבי קומרנה. אומר, מה שפעם התביישנו לעשות, היום אנחנו גאים שעושים. ומה שפעם התגאינו להיות, היום מתביישים שנים. פעם הבת שלך הולכת עם גוי, זה אתה קובר את עצמך, מוטי. מה, עם כל הכבוד, תכבד את מוחמד, אחמד, את מי שאתה רוצה תכבד. אבל יהיה לך נכדים, אחמד ומוחמד, אתה קובר את עצמך. היום, הוא אומר בכלל, כמלם בידה, הוא אומר, נו בסדר, אז עם גוי, מה, כולם בני אדם, הוא אומר לך. חייב ותן לחיות! אם יש מצד הגאווה, איך לא יהיה? מוטי, אתה מבין לאן הגענו? זה מה שאני אומר. ואיפה, מוטי, איפה? כפר עליה, איפה? במדינת ישראל! במקום שהיה אמור להיות מדינת היהודים, הגענו להיות גרועים מהגויים! ונלחמים לעשות את זה בירושלים ועיר הכל. אתה מבין, אלה נפגעים עכשיו, נהורים, יפי נפש, עם האף העקום, שנפגעו מהבשר חמורים, אבל הם לא זה לא חמורי, הכל אצלם גוף, גוף, גוף. כל הקליפים שלהם זה הרום אחד גדול. זה לא צריך יותר להיכנס לסרטי איכסה. יש את האיכסה שם, לכל גיל, לכל דורש ורודבן. לאן הגענו? איזה בושה, ילד. צריך להסתכל בילדות ערומות רוקדות עם תנועות. תגיד, זה נראה לך, זה לא יצא בני סלע, זה יצא, זה יהיה אחד מי שיעמוד בתור באילת לילדה שטויה בת 16. איזה בושה. ואתה חושב שאני וואלה, הם, אתה יודע מה? איזה עולם הפוך. הם מסתובבים פלקטים נגד ביבי, הדג מסריח מהראש. הם קוראים לי אדם יהודי. קוראים לו דג מסריח מהראש. זאת אומרת, יהודי כמו ביבי, שלא עשה את מה שהם עושים מסריח, אבל גוי, שעושה מעשים, ורוקד ריקודים, ומופיע בהרום עם בנות, וכמה שיותר בנות, ורק בנות, כי הוא מזמין רק בנות, יהודיות, מימות, מסכנות, שאחר כך כל החיים הם יהיו אומללות ובוכות. על תאויות שעושות. אז להגיד על ראש ממשלה, דג מסריח, מותר, מפרסמים, צודקים, אבל על גוי שמסריח יהודיות, להגיד גוי מסריח, זה הפך להיות קיצוני ופנאטי, ואני גאה שאני כזה. קיצוני ופנאטי. משה פירק תורה שכתובה בו השם שלו, תורת משה, פירק על העגל.
אברהם פירק מסכים של אבא ועבודה זרה. דוד פירק לגוליית את הראש. פנחס בחנית דקר את זמרי שבא על העם שלנו. אומר הקדוש ברוך הוא, לא צריך לדקור. אל תזרוק ספר תורה לראש של מישהו. גם אל תדקור בחנית. אל תזרוק גם אבן למוחו של גוליית, ואל תשבור לאבא את האייפונים. פשוט אם ראית דבר נגדי, תבכה, תגנה, תדבר, תזעזע את העיר, תזהיר, ואל תשתוק. אל תדאג לשם שלך. משה לא דאג לשם שלו. משה דאג לשם של השם. אמר להשם, משה, תזרק את התורה שהלתתי לך אותה. כתוב בה השם שלך. מי אמר שאני אתן עוד פעם תורה? אולי לא תהיה תורה עכשיו? ואם תהיה, אולי אני אתן כבר למישהו אחר ולא שלך. השם שלך לא יופיע, לא יהיה כתוב. זאת התורה אשר, תורת משה. אמר משה רבנו קדוש ברוך הוא, אבא, מה אתה חושב שאכפת לי מהשם שלי? אכפת לי מהשם שלך. אכפת לי מהעם שלך. אני מוכן שהשם שלי, תמחה את השם שלי. לא צריך את השם שלי. אבל אני רוצה לשמח אותך, את השם ואת העם שלך. כולם היום קוראים בשמות של משה, מושיקו, מושון, תעמוד שהכלה נכנסת. הגויים, מוסה, מוזס! מישהו זוכר מישהו אחר? את משה זוכרים. אז במה אנחנו מתביישים, מוטי? אל תתביישו. כך נראים פני המדינה שלנו. רוצים להפוך אותנו לגויים חמורים, לשרוף את הגוף שלנו. הם כולם חומר. הם שורפים את הגוף שלהם. אנחנו, יש לנו קדושה בגוף, כי בגוף הזה שכנה נשמה אלוק ממעל, אלוקה ממעל. נשמת, הנשמה הקדושה הזאת, נשמת אלוקים, ממעל, מהקדוש ברוך הוא, נפח בנו נשמת חיים. אנחנו לא רק חומר. אנחנו לא חמורים. אצלנו העם שלנו זה עם שמתלבש. עם שמלביש את הגוף שלו. עוז והדר לבושה! מי זו עוז והדר? מי זאת העזה שאלוקים אוהב? מי זאת הנהדרת הזאת בעי ולא נהדרת בעין? מי זאת? לבושה. איזה אותיות זה לבושה? לא בושה. לא בושה להתלבש. היום, בשביל להיות מישהי צריך להיות ערומה. בשביל לקבל לייקים צריך להתפשט. בשביל לקבל עוקבים צריך להיות גרועה. מזאת שאלה פוסט קודם לפנייך בחיים. היום אישה לבושה, מי מסתכל עליה? אשרייך שלא מסתכלים עלייך. זו היהדות. היה שרה אשתך, אברהם. איפה שרה אשתך? בכם לא ראינו אותה. אברהם אומר, אין מחמאה יותר יפה מזה שקיבלתי. לא ראו את אשתי. היום כולם רואים את אשתו יותר ממנו. ועוד רואים. ואיזה מעשים עושים. אתה מבין? איזה מדינה? איך שרי ללוזון? איזו מדינה? איזו מדינה? אבל אתה יודע מה נהיינו? איזו מדינה? פעם היינו מיוחדת במינה. היינו עם מיוחד. אנחנו תמיד נשאר עם מיוחד. רק נהיינו במדינה שמשפילה את הייחוד של העם. אמרתי באיזה שיעור, ניסה היום שדרן רדיו לקטול אותי על זה, אבל ברוך השם שהבנתי את מה שהוא רוצה לעשות. ובדקה 90 הצילו אותי מהשדרן הזה. ואני אמרתי באיזה שידור שלי, שהמדינה הזאת זה ההפך מיהודה. אז אמר מישהו בקהל, למה ככה? אמרתי, אני רוצה להוכיח לך. אמרתי, בן אדם שטעה במדינה, סולחים לו? אומר לי, לא. אמרתי, להגיד לך דווקא כן. סולחים לו אם הוא שמאלן. אם הוא שונא יהדות, סולחים לו. אבל אם הוא קצת מזרחי, קצת שחור בפנים, קצת כהה, קצת מאמין, ירמסו אותו כל החיים. ואז נתתי לו דוגמה בשיעור ולקחו את הקטע הזה ורצו לרמוס אותי. אבל אני רמס אותו בחזרה, אז הוא אמר, הבין שאין לי מי לדבר. הוא רצה להפיל אותי, אבל הוא הבין שהוא הרים לי להנחתה. הוא שכח עם מי הוא חשב שבא עליו איזה... אז הוא אומר לי, איך אתה מגן על פלוני, על מוני? אמרתי, לא הגנתי עליו. בסך הכל מה אמרתי? אמרתי, יש זמר במדינה, באותו שיעור, שלפני 6 שנים הודה במסך טלוויזיה. אמר, רבותיי, כנראה שנרדמתי בשמירה, ואם טעיתי, אני מבקש סליחה. כנראה שהסביבה שלי או אנשים, אני מבקש סליחה, אם מישהו נפגע, אני מבקש ממנו סליחה. אז זה מה שהוא אמר. זאת אומרת, הוא אומר, אני מודה, אולי טעיתי, ואם טעיתי, סליחה.
עכשיו, מי זה יהודה? יהודה זה בן יעקב, שחטא, שטעה, בא בהודה, ועליו כתוב מודה ועוזב, עזב, ירוחם. אז אמרתי בשידור, לא משנה, חילוני, דתי, מסורתי, מאמין, חרדי, לא משנה. כולנו יהודים בני אדם. צריך למחול אחד לשני, אמרתי, זה השיעור שלי. למחול אחד לשני. גם אני טועה. גם אתה טועה. אם אנחנו על כל טעות לא ימחלו לנו, לאף אחד אין זכות קיום כאן. אז אמרתי, בא בן אדם, להבדיל מאלה שלא אומרים שהם טועים, להבדיל מאלה שיום יום את הדור הזה משחיתים, להבדיל מאלה שגומרים את הדור שלנו כל יום בחיים, הם לא אומרים שהם טועים, ואותם מעללים, ובא פה בן אדם, ואומר לך, טעיתי, טעיתי, אני מבקש סליחה, אבל די, עברו כבר 6 שנים, עזבו אותי, תרדו ממני. הילדים שלי כבר בוכים, כבר גדולים, הילדים שלי כבר מבינים, כל היום בוכים, אבא, עוד פעם כתבה, עוד פעם זה. אז הוא אומר, בסדר, טעיתי. עכשיו, אני לא בא לדבר על הבן אדם הזה, על המעשים, צודק, לא צודק, נכון. אני לא שם, אני לא בקטע של לגונן, אני בקטע של רציתי רק להוכיח שהגיע הזמן שנרחם ונמחל. במיוחד הבן אדם שבא מבקש סליחה, מודה ועוזב, ירוחם. ועד היום שופכים את הבן אדם הזה, גומרים את הבן אדם הזה. מבטלים איתו, עושים איתו, שלא משנה לאיזה מגזר הוא שייך. הכוונה שלי הייתה שחלס, תרדו מהבן אדם. עברו שנים, עברו כבר ימים, לבן אדם הזה יש ילדים. לבן אדם הזה היום יש חיים, תרדו ממנו. חלס, הוא ביקש סליחה. זה מה שאמרתי. אז שהוא דיבר איתי השדרן, אמר, תגיד, יש לי שאלה עליך. כל אלה שעושים מעשים היום, וכל אלה שחוטאים היום, ולא שייכים למגזר המזרחי, דתי, מאמין, מסורתי. להם אוכלים, אתה יודע? אומר לי, תן דוגמה. אמרתי, יודע כמה דוגמאות יש לי? מלא. והבאתי לו, ואולי אדם איפה הבאתי לו אותם. אומר לי, בואי, איך אתה יודע את זה? אמרתי לו, אני יום אחד הייתי, לא יום אחד, 20 שנה הייתי חילוני, ועדיין הסביבה שלי, אנשים רחוקים. אבל רחוקים שהם מאוד קרובים בליבם ורוצים להתקרב לאלוקים ולתורה שלהם. תאמין לי, אני מאוד כאן. לא נפלת על איזה טמבל עם מקבעת. נפלת על אחד שמאוד כאן. כל יום מחדש, כל שעה אני מתעדכן, תאמין לי. אומר לי, טוב, ומה יש לך להגיד על זה שהוא התחתן עם הבחורה קטנה לנו ב-20-25 שנה, לא זוכר מה? מה זה, אתה רואה? תראה כמה אתה שונא. אמרתי לו, אתה יודע שיש אדם מסוים עם רסטות, שיש לו חברה קטנה ממנו בהרבה יותר מ-25 שנה? אתה יודע שיש אנשים זמרים או שחקנים שיש להם חברות או בנות זוג שקטנות מהם ביותר מ-20, 30 ו-40 שנה? למה עליהם אתה לא מדבר? אז הוא עוד פעם סתם. ואז הוא אומר לי, ומה? אמרתי, תקשיב. הבן אדם מתחתן תחת חופה וקידושין, עם רב, עם עדים כשרים. רד ממנו. למה אתה לא מדבר על אותו זמר שלפני כמה חודשים נגמר לו הכל? והבת שלו לא נשואה, אלא חיה עם בן זוג מהוליווד, שהוא כמו סבא שלה בגיל. היא יכולה את הנכדה שלו. למה על זה אתה לא מדבר? סגר לי את הטלפון. סגר לי את הקו. אתה מבין? למה ידברו על מי ששלהם? הרי להם מותר ללכת עם 40-50 שנה מתחת. להם מותר ללמוד ולחטות. כי הם נאורים ונאורות. להם מותר ללמוד. להם צריך לסלוח. הם בני אדם. כל השחקנים האלה. כמה אתה שומע? הטרדה מינית, הטרדה מינית, הטרדה מינית, הטרדה מינית. אחרי 10 שנים, 20 שנה קופץ לשחקנים, הוא הטריד אותי. אחרי יומיים סוגרים להם תיק, סולחים להם, מוכלים להם, מביאים אותם למסכים מחדש. אבל אם זה מזרחי, אם זה דתי, אם זה מאמין מסורתי, לא ירדו ממנו עד שימות. יחכו שהוא יקבר. זו המדינה שלנו. אוהבים חמורים. תומכים בחמוריקו. על מסעית שעושה אי-אה. זו המדינה. לא שחור לבן, רק צבעוני. זו המדינה. ישראל 2020, התוצאה של מי שבנה אותה לפני 72 שנה. פה מותר לעשות הפלות. לרצוח ילד בבטן. לשים ילד בפח אשפה, זו מצווה. פה צריך לשרוף גופות. אין מקום בבית העלמין. בושה וחרפה.
הגענו למצב שרוצים להפוך אותנו לגויים, שאין ערך לגוף שלנו, שבמקום שיהיה ונשאר יהודים עם כבוד לגוף ולנשמה, להפוך אותנו לחמורים, לאותם אלה שעושים המתה של חסד ושורפים גופות. אנחנו לא גויים, אסור לשרוף גופה. תראה דרוזים, דרוזים! נכנסו לקחת את הגופה של השייח, יש להם כבוד לגוף. אנחנו יהודים הבנו כבוד לגוף שלנו, שורפים גופות. בושה וחרפה. והרב אומרים לי, למה אתה לא דבר על טוב? דבר על טוב, קצת גמרא. פתחו את כל השיעורים שלי כולל אצלכם, הכל פירושים, קהלת, משלה. מה לא דיברנו? על מה לא דיברנו? כמה גמרות, כמה אין יעקב, השתבח שם עולד. הערוצים שלי מלאים בשיעורי תורה נפלאים. אבל תזכרו, לפני שמדברים על טוב, צריך לסור מרע. לפני שימין מקרבת, שמאל דוחה. השמאל שלנו דוחה מאוד. תרתם משמע, דוחה. אבל יש אתכם היהודים, לירן ונוי, שמזמינים שיעורים במקום להזמין הופעות של זמרים. במקום כל מיני חפלות ושטויות והחטאת הרבים, מזכים את הרבים בעוד שיעורי תורה עם דברי אלוקים חיים. אשריכם שיש כמוכם. ביום המיוחד הזה, יום הנישואים, לא הלכתם לאיזה מקום הזוי ובזוי. לא עשתם מעשים שהם עושים ובהם תומכים. עשתם שיעור תורה. לחזק מלבד הבית הקדוש הזה. עוד יהודיות ויהודים. אשריכם. איך אמר לי, מתדלק, עכשיו תחת דלק. אשריי, אחי? אמרתי לו, אשריך, אחי. אשריכם. אשריכם. אל תתביישו ביהדות שלכם. אל תפחדו מהאמת. נכון. צריך לדבר על טוב ולעשות טוב. אבל דע לך, לא שווה הטוב שיש בך, אם עדיין יש בך רע. סור מרע. קח גבר, 90% עשו טוב, אבל הוא אלים. יש לו קצת רע. עדיף שלא היה אלים, ולא היה עושה הרבה טוב. מספיק שלא יעשה רע, הוא כבר יהיה טוב. סור מרע. עשה טוב. אתה רוצה ליישר את העם הזה? קודם כל תסיר אותם מהרע. תוריד את גוליית, תוריד את זמרי. תוריד את העגל. תוריד את העבודה הזרה. אחר כך תלמד אותם טוב. אבל קודם סור מרע. ושיש כבר מי שעושה את זה, הוא נחשב רע, יום ונורא. פנאט וקיצוני. גזען! גזען! וואלה, אני גזען גאה! שכל בוקר מברך בגאווה, בגזענות. ברוך שלא עשה אני גוי. על אחת וכמה, כמה וכמה וכמה וכמה, שלא עשה אני גוי מסריח. כי בשרי הוא לא בשר חמורים. גם לא סוסים וגם לא סוס פוני. בשרי בשר אלוקים. בשר יהודי. רק הפכנו לקניבלים, אוכלים אחד את השני. אני מקווה שנתעורר אחרי השיעור הזה, לירן ונוי. אני מקווה שנבין שהרחמים שעליהם ביקשתם שנדבר, זה הרחמים הכי גדולים. מה, משה לא היה רחמן? היה רחמן. דוד לא היה רחמן? היה רחמן. מה, אברהם לא היה רחמן? הכיל והשקע את כולם. אבל שרב עבודה זרה פירק אותה, שבר אותה. מה, פנחס לא היה רחמן? אוהב בריות, יהודים וגויים אוהב. מכבד את כולם. אבל בחנית, שם את זמרי. זה הרחמנות הכי גדולה. אתם רוצים לדעת מה זה רחמנות? זה לא תעשה, תעזור. זה אנחנו יודעים, זה אנחנו יודעים. אבל הרחמנות הכי גדולה זה להציל אנשים מרע. אין רחמנות גדולה מזה, לירן. מלווה ברבית אחד בא אליי, אמר לי, רבנו, אתה לא יודע כמה טוב אני עושה. אתה לא יודע כמה אני עוזר. אני אומר לו, כמה אתה עוזר? אומר לי, 4 משפחות כל שבת אני מאכיל. אמרתי לו, וכמה בגללך משפחות קיימות בלי אוכל בשבת? 3 הבטחות יש למי שמלווה בריבית. נכסיו מתמוטטים, קובר בניו בחייו, ואין לו חלק באלוקי ישראל. לא כמו תחיית המתים. הרב שנותן היתר להלוואה בריבית, הרב הזה בעצמו מלווה בעצמו. גם הוא מלווה בריבית, הרב. היתר עסקה, יש דברים אחרים. לא אני כזה, לא השיעור שלנו. אבל מוטי, הרחמים הכי גדולים זה להוציא אנשים מהרע שהם עושים. זה הרחמים הכי גדולים. אתה יודע, אם רק נפסיק לעבוד בריבית,
אוטומטית יהיה פה פי מיליון יותר חסד. כי מה שווה שעושים חסד, ומצד שני פי 400 רוצחים ילדים. אתה יודע כמה ילדים בוכים אליי? באים בוכים אליי? אתה יודע מה אני מבקש מהשם כל בוקר בתפילה שלי? מה? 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 שיקבל אותי לדבר פרנסה טובה, שנעזוב את הדברים האלה. אמן. מוטי, אתה יודע כמה ילדים בחוץ? אתה יודע כמה ילדים בחוץ? אתה יודע כמה ילדים בחוץ? יש רשיים. אתה יודע כמה ילדים בחוץ? הרבה מלווים בריבית חזרו בתשובה, והפכו לאנשים משתבח שמו לעד. לא אמרתי רשעים עליהם. המעשים שלהם הם מעשים מרושעים. ואם אתה משאיר מלווה בריבית מלווה, הוא נפטר מן העולם, ועד שהוא נפטר, הוא לא ייפטר בלי הבטחה. נכסיו יתמוטטו, בניו ייקברו בחייו. יש שם מחלוקת על ייקברו בחייו, מה הכוונה? הכוונה, או שהוא יראה אותם בקבר, או שהם יהיו חיים מהלכים מתים. תראה, הרבה מלווים, הילדים שלהם נופלים לסמים, בנות לזנות. זה לא לראות ילד חי מת, זה חי מת. אבל יותר מזה אני אגיד לך. הרבה ילדים באים אליי ואומרים לי, רבנו, תעשה לי בבקשה טובה, תתפלל עליי. אני אומר לו, למה? אומר לי, אבא שלי בדיכאון כבד. אומר, למה בדיכאון כבד? אומר לי, יש לי אח בן 18, מכור לסמים. מכור לסמים. אבא שלי כל היום מקלל את היום הזה שהוא הכיר את הסם. אבא שלי מקלל את מי שמוכר לו. וכמה ילדים היום מכורים לסמים? טונות של ילדים. ואתה יודע מי המקוללים הכי גדולים? אלה שמוכרים סמים. ילד מבין את זה. הגיע הזמן שנבין שסוחר סמים שבא ותורם להכנסת ספר תורה, שיקח את הכסף שלו בחזרה. לא שווה כל הכנסת ספר תורה שלו, הכל מלא בדם של ילדים מתים, נרקומנים, מסכנים. כל דבר גרוע שהגיע לגרוע התחיל מדבר קטן. כל דבר גדול התחיל ממשהו קטן. כל דבר קשה התחיל ממשהו קל. תאמין לי. שיש חור בחולצה גדול, הוא התחיל מפתח קטן. תאמינו לי. ואני אומר לך משהו, תשמע אותי עד הסוף. כל המלווים בריבית האלה, כל הסוחרי סמים האלה, כל אלה שעוסקים ביחצנות, במועדונים, בכל הדברים שהם בהם טיפת רחמים, תזכור, כל המצוות שהם עושים, הם יקבלו על זה שכר. אבל אומר הקדוש ברוך הוא, עזוב. עזוב את המצוות. עזוב את השכר שלהם, או כלום לעומת העונש. איזה הבטחות יש למי שהורס ילדים ומשפחות? איזה הבטחות בתורה שהתורה מבטיחה, ואתה רואה את זה היום. אני רוצה להגיד לך עוד משהו. התורה ממנה רמח איברים ושסה גידים. רמח איברים ושסה גידים. לא תעשה כנגד רמח, כנגד שסה. אומרת התורה, תדע לך, שיותר חשוב לקדוש ברוך הוא, שתפסיק לעשות רע. אם תפסיק, תעשה טוב. אבל אם תעשה טוב, עדיין אתה עושה רע, זה לא שווה. לתרום לספר תורה, יש מלא ספרי תורה. לא חסר ספרי תורה. אבל הגיע הזמן שתעזוב את הילדים ששייכים לתורה. את הבנים שלי. תפסיק להרוס ולרמוז אותם. תהיה עם רחמים. והרחמים הכי גדולים זה שמרחמים ועוזבים את האכזריות שיש בחיים. זה השיעור שלנו. השיעור שלנו זה רחמים. והרחמים האמיתיים זה פשוט לדעת לסור מרע ולעשות טוב. להבדים בין גוי ליהודי, בין ישראל לעמים, בין שביעי לששת ימי מעשה, בין טמא לטהור, בינינו לביניהם, בין רע לטוב, בין חסד לחסר. שלא נחסיר מהעם הזה טוב, שנעשה חסד לעם הזה, נעשה טוב אמיתי. אמן ואמן. אמן. קהל קדוש, אני גאה בכם, הזוג המתוק, היקר, נוי ולירן, שביום הנישואים הזמנתם שיעור תורה. ירבו כמוכם שמזמינים שיעורי תורה, מגדילים תורה בישראל, מזכים את הרבים, במיוחד שיעורים שמזעזעים. כי אם אחרי השיעור הזה תגידו פה, תשבו פה הבנות, תגידו, וואי, איזה חמוד הוא. אני לא כלב, לא צריך חמוד. ואם תגידו אתם, וואי, איזה מתוק, או בואי נה, איזה, מה, אומרים לו פשושון, לא צריך, אני גם לא כלבה, לא צריך פשושון, אני לא פודל. אם יצאתי מהשיעור פה ואמרתם, בואי נה, שמה, קשה מה שהוא אמר, קשה. קשה, אבל הוא צודק. בואי נה, צריך להתעורר, יש לנו ילדים, יש לנו חיים, יש לנו מקורות פרנסה שונים. צריך להתחיל להבין, יש דין ויש דיין. אם אחרי זה, שיצאתי פה את זה, תגידו עליי, וואלה, היה שווה לחכות פה. היה שווה פה חצי שעה לחכות, ועוד שעה לדרוש, ולאחר למקומות שעכשיו אני צריך להגיע אליהם. לירן, תשלם על זה.
קהל קדש, ברוכים תהיו, יום נישואים שמח. מישהו פעם אמר לי, רבנו ברך אותי לזיווג, אמרתי לו, זיווג וברכה לא הולך ביחד. אבל ברוך השם, שאצלכם זה הולך ביחד, שלכם הזיווג הזה והנישואים האלה מבורכים, קדושים ותוארים. תודה שנכנסת ברוח שערה, קוש קוש. מוטי, תודה שהפרעת לי וצבנת אותי. לירן, אוי, תודה רבה שאתם מתכנסים לילדים שלי, לילדה הגדולה שלי, לילדה שהיא לא פחות מארבעת הילדים האחרים שיש לי. אז היא כמו המשפחה שלכם וזה הילדה שלי, ומי שאוהב את הילדים שלי, הוא בטח, הוא בטח, הוא בטח את הילדה הזו, שהיא לא פחות מהילדים שלי. שיש לי באמת עליה אהבה מיוחדת של, באמת, באמת בת, היא בת לאבא, אני אבא לעוד ילדה. ובזכות שהיא אצלי, זכיתי בעוד ארבעה ילדים שהם שלי. אז ברוך השם, אני מודה לקדוש ברוך הוא, על היום הזה שהיא באה בתור משפחה של אשתי, ואחרי שבוע אצלנו במוצא שבת יצא ולא היה לה כל כך לאן ללכת. אז זה היה לי ברור שאותם עשירים איתנו. ואחרי חודשים שלא יכלנו להביא ילדים, איך שאמרתי את נשארת איתנו, באותו שבוע אשתי התעברה. אז ברוך השם, קח ילדים ותבנה אותם, והקדוש ברוך הוא יבנה לחמי שלך. קח ילדים ותהרוס אותם, והקדוש ברוך הוא ירוס קודם כל את שלך. מי שרוצה להזמין שיעורי תורה כמוכם, 052-977-1033, רבי אברהם יענה בכל שעה, מוסר נפש. אנחנו נשמח להגיע לכל מקום, בכל שעה, לחזק, לדרוש, בעיקר לזעזע. כדי שעשות טוב, קודם כל נסור מרע, ואז נעשה טוב. וכדי להיות ימין מקרבת, קודם כל נדחה את השמאל, כי שמאל דוחה. רבי חנניה בן הקשיא אומר, הצעה הקדוש בחול זכות צריל. ולפיכך בעל תורה מצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יקדיש תורה ויאדיר קדיש.